הילדון שלי חוגג מחר יום הולדת 12 והכנתי בשבילו מיני עוגת שוקולד. איזה חמודה היא. אני רוצה לעבור אתכם על שלבי ההכנה, זה המתכון שלי מהבלוג. אבל אני הפעם עשיתי אותו ללא הקצפה כי מדובר בכמות קטנה. עשיתי רבע כמות, ערבבתי את הביצים עם הסוכר, זה השלב הראשון. בשלב השני הוספתי שמן זית, בחשתי את זה ככה היטב והוספתי את הנוזלים שלי ואת האבקות שלי לסירוגין כמו שאני תמיד עושה בעוגות פחושות, רק שפה אני הוספתי בנוסף למתכון, זה לא כתוב בבלוג, הוספתי גם סודה לשתייה. הסודה לשתייה גורמת ביחד עם היוגורט ששמתי במתכון, אבל הם מפעילים את הסודה לשתייה והם גורמים לעוגה להיות יותר אוורירית. אז זה שלא הקצפתי אותה, זה ממש לא נורא. חילצתי אותה אחרי אפייה, וכמובן מרחתי אותה בגנש, קצת קיררתי אותה ואז ציפיתי אותה במלא מלא סוכריות. הילד מבסוט, כאילו פעם ראשונה בחיים שלו רואה את העוגה הזאת, הם מתים על העוגה הזאת, זו עוגה מאוד מאוד מוצלחת. שמרו לכם את המתכון, אני כותבת לכם פה מתחת לסרטון את הכמות המוקטנת, ויש לכם את הגרסה המלאה בבלוג שלי. אם תרצו קישור, תגידו לי פה עוגת שוקולד, אני אשלח לכם אותה. שמרו לכם את הפוסט, ויום הולדת שמח ליהל.